ברוכים הבאים לרוח מערבית, אני אריאל ויטמן ותודה שאתם איתנו. היום יש לנו אורח מאוד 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 ככה שאני הרבה זמן רודף אחריו, um, ראיינתי אותך לעיתון יוסף חדד uh, אבל uh, כאן uh, זה קצת שונה um, ו, ו... קודם כל ברוכים הבאים, אני לא צריך יותר מדי, אני חושב להסביר מי אתה, כי אתה באמת בכל מקום, אז בהקשר הזה, טוב, קודם כל טוב לראות אותך, שמעתי שקיבלת, ספקתי קצת אלימות לאחרונה. כן, אתה יודע, זה חלק כבר מהחיים שלי, האנשים האלימים שלא יודעים לתת משא ומתן בלי ללכת לאלימות פיזית ומילולית, אבל זה בסדר, זה רק מורה שהם... מפחדים ושאין להם דרך להתמודד עם האמת. נכון, אז לפני זה אני רוצה אולי לשאול אותך משהו שאני חשבתי ככה היום, מה לדעתך, עזוב שנייה את כל ההסברה וכל הזה, אנחנו כעם, כזה, באיזשהו מצב מדוכדך כזה, כי אני זוכר שדיברתי איתך ממש אחרי השביעי לאוקטובר לעיתון, לגלובס והיה, כן, היינו מאוד מאוד עצובים מה שקרה היינו בטראומה אבל היה לנו איזושהי נחישות לאומית להמשיך הלאה קדימה, לנצח את החמאס, להביא את החטופים okay. למרות כל ה... זהו, אנחנו חוזרים הייתה התנדבות גם מאוד גדולה ורוח, באמת ועכשיו התחושה היא ש... שאנחנו קצת מדשדשים גם במצב הצבאי okay. אבל גם כחברה, כאילו, אתה יודע קוראים את ה... מבלי עכשיו לנקוט עמדה אפילו, הפגנות מכאן ולכאן וממש אתה הולך לטוויטר, אתה שם גם, אתה רואה את לא, הרמת השיח והשיח והשנאה בין האנשים. כן. איך, אתה, כן. איך אתה תופס את הסיטואציה? תראה, קודם כל אנחנו צריכים להיות אה, מציאותיים. בכל סיטואציה, כלשהי שאתה מסתכל צריך על המציאות. המציאות היא מאוד פשוטה. יש רגש אצל הבני האדם הכי פשוט שיש, שהרגש הזה הוא, כשהוא הופעל בשביעי לאוקטובר, כשעוד היה ממש טרי, ועוד כמה שבועות קדימה, ואפילו כמה חודשים קדימה, אז כשהכל היה טרי, אז כולנו התרכזנו אך ורק בזה. מדינה התעסקה בזה. שים לב, לאט, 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 ככל שאנחנו מתרחקים מהשביעי לאוקטובר, אז הדברים קצת חוזרים לסוג של שגרה. מה זה סוג של שגרה? אם בחודש, חודשיים הראשונים, לא היינו רואים משחקי כדורגל אה, בלי קהל, אה, כמובן, חלק מזה זה מבצעי, כי אה, מה לעשות, יש לך אלפי טילים שעפים לישראל, ואחרי כמה חודשים שהשתלטנו אה, השתלטות מסוימת על עזה, אז מן הסתם כמות הטילים לעבר המרכז ורחבי הארץ פחתה. אה, שים לב, אבל אגב, איך זה, איך זה גם התחבר לכל מה שאמרת? כי... בהרגשה שלנו, סוג של, אה, אנחנו לאט לאט חוזרים לשגרה, אבל כיוון שמרכז החיים וכובד החיים נמצא סוג סוג של, כן? גדרה חדרה כזה, כל הזמן היינו צוחקים על זה. כי אנחנו שוכחים mm -hmm. כרגע את הצפון. הצפון <אז> שנמצא במלחמה מטורפת מבחינתי, כשיש לך מאה אלף עקורים מהבתים שלהם, פליטים בתוך המדינה שלנו. כשיש לך כל יום טילים אחרי טילים, אזעקה אחרי אזעקה. ואנחנו מבחינתנו, אומרים בסדר, התרגלנו. חזבאללה יורים, זה משהו שאנחנו בסדר רגילים. זה כמו שהתרגלנו גם לחמאס. ועובדה, כמה פעמים היינו שומעים, הנה עוד מטח טילים לעבר יישובי עוטף עזה, ועוד זה, ואנחנו בסדר עם זה. ורק כשיש חס וחלילה איזו התרעה באזור הרצליה, תל אביב, או לא יודע מה, אז אה, אתה רואה, לי, נגיד, או, רגע, זה משהו שהוא לא, אנחנו לא רגילים אליו. אז תראה כמה דברים, ביחד, כשאתה מביא אותם ואז אתה עובר שבעה חודשים, אז תגיע למצב שבו ברגע שאתה לא מקבל החלטה לא ללכת לעסקה או לא ללכת לרפיח, אז אתה מקבל את כל החבילה הזו, שפתאום שיח של השישי לאוקטובר חוזר, פתאום רפיון, שוכחים את השביעי לאוקטובר, פתאום מרצים. שמרשים לעצמם לחתום על מכתב של ישראל מבצעת רצח עם, או מרצה שמכחישה בכלל את המעשה אונס שחמאס עשו אה, לנשים הישראליות. אה, פתאום מפגנות של אנטי ישראלים חוזרים לרחוב. פתאום שיח אלים חוזר עוד פעם. כל הדברים האלה יש להם הקשר מן נקודה שבה... עכשיו, למה, למה גם לי מאוד כואב? אני חי את השביעי לאוקטובר. אני חי אותו כמעט באופן יומי. ואני לא שוכח את השביעי לאוקטובר, ואני לא אשכח את השביעי לאוקטובר, ואני לא אומר לאף אחד שלא יחיו לא את החיים שלהם. אני רוצה ש... אריאל, אני רוצה שפה, בוא, בוא, בוא פה, בו, בו, אחת ולתמיד. אנחנו מחויבים <צורית> להמשיך הלאה. מחויבים. אנחנו מח... מחויבים לחזור לתרבות ולספורט ולהורים הפרטיים ולהורים של כל אחד ואחד, מי שרוצה לעשות מה שהוא רוצה, אנחנו מחויבים לעשות את זה משום שזו מדינה שצריכה להתנהל ולהמשיך גם קדימה. אבל בשום פנים ואופן אסור לנו לשכוח את השביעי לאוקטובר. אוי ואבוי לנו אם אנחנו שוכחים את השביעי לאוקטובר ואת המעשים שהיו בשביעי לאוקטובר ובטח ובטח שיש לנו 133 חטופים עדיין בעזה. באיזה זכות יש לנו להתחילה להרשות לעצמנו לעשות כזה דבר כשהאויבים שלנו לא רק שהם לא שוכחים את השביעי לאוקטובר הם רוצים לעשות עוד שביעי באוקטובר וכשיש לך את איראן, חזבאללה ועזה כל אחד מהמקום שלו. אז לסיכום אסור לשכוח את השביעי לאוקטובר אס... אסור לשכוח שיש לנו 133 חטופים כן, אנחנו מחויבים להמשיך קדימה, לחזק את המדינה הזו, אבל כשאנחנו עושים החלטה של כל הדברים האלו, אז אוקיי, אז אוקיי, אפשר. וכמובן שיש אחריות על הממשלה לקחת yeah. סוף סוף החלטות, בין אם זה עסקה או בין אם זה מבצע, אבל תיקחו כבר אה, אה, החלטה. כל התמהמהות כזו רק גורמת לצד השני להתחזק עוד יותר. זאת אומרת אתה מרגיש וגם אני, אני גם מרגיש את זה אז אני, אולי אני קצת אשאל אם זה נכון וגם מבחינתך שנגיד בחודשיים האחרונים פלוס מינוס אנחנו כאילו לפחות בעזה הלבנון כמו שאתה אמרת אני חושב שזה כאילו בגלל כאילו אנחנו לא, לא עושים כלום בעצם זה סוג של uh, משחק כאילו יש את הגבולות גזרה הם פינו לנו מאה אלף תושבים פלוס מינוס כן. אנחנו כל האזור הזה נטוש חבר שלי היה שם עכשיו ו... כאילו אין, אין מישהו שם חוץ מצבא, זה כאילו יש חבל ארץ עכשיו נטושה, והם, ואנחנו מחזירים אה, מהלומות, אבל בעזה כאילו כבר איזה חודשיים פלוס מינוס לא עושים כלום, כאילו התחושה okay. היא שלא מתקדמים, הוציאו את רוב הכוחות מעזה ומתלבטים על רפיח בזמן שבחלק מהמקומות בצפון הרצועה כבר חמאס חזר, לפחות שלטונית, יש לו שם משטרה ותעבורה ו וכאילו אתה אומר מה קרה לכם? וזה טעות, זה טעות ענקית, טעות ענקית, okay. מי שמבין קצת את המנטליות המזרח תיכונית ובכלל בעולם הערבי הגענו לנקודה מסוימת, הייתה נקודה שהיא יחסית uh, בסדר, שהנקודה שבה לאט לאט גם אנשי uh, אנשים, uh, אנשים uh, בעזה התחילו קצת לצאת ויתחיל uh, לקלל <אח> את חמאס ולדבר בגנות חמאס. גם יש סיבה, יש סיבה, שצריך, אנחנו חייבים לפרק אותה שנייה אחת. שאלו האם uh, תושבי עזה תומכים בחמאס, עובדתית 70 עד 80 אחוז מהם עובדתית תומכים בחמאס, זה, הם אמרו את זה, אבל יש גם כמה סיבות לכך. אחד, משום שמגיל 4 עד גיל 18 החינוך של חמאס הוא חינוך טרוריסטי אנטי-ישראלי מובהק. וכשאתה מחנך מגיל 4 על קייטנות של חמאס וטרור, וכשאתה מגיע כבר לגיל 18, שכל הילדות שלך והבגרות שלך התעצבת על ידי טרור, אז בהחלט אתה תתמוך בטרור. אז מה אנחנו עושים? איך אנחנו כמדינת ישראל, מה היכולות שלנו כדי להגן גם על עצמנו, כי הם מחנכים לטרור, כדי לפגוע בנו יהודים וערבים שיש במדינת ישראל. עובדה זה מה שקרה בשביל אוקטובר. יהודים וערבים נרצחו, יהודים וערבים גם uh, נחטפו. אז מה אנחנו כן יכולים לעשות? אין, מה, אין ברירה. במזרח התיכון חייבים לדבר, לדבר בש, בשפה הערבית מה שנקרא. אז בהחלט אנחנו צריכים לבוא מהמקום שבו אם אנחנו לא נקטוש את חמאס, נקטוש, נקטוש, אז כל השנים של החינוך הטרוריסטי שלי, שגדלו עליו, זה נדבק, והדרך היחידה להתחיל לעשות סדקים, אני לא עכשיו אומר לך למוטט לגמרי, אלא להתחיל את הסדקים האלה כדי למוטט, זה קודם כל לדאוג שהארגון עצמו חמאס, לא עכשיו העם, אני מדבר איתך נטו על הארגון, כל אנשי ההנהגה שלו, ואחר כך המפקדה, ואחר כך המבצעי, וכל מי, ש מי שהמעטפת מסביב של חמאס, ברגע שמוציאים, מה שנקרא, את הראש שלהם לרגע אחד מהמחילות, להוריד, להוריד. הה, הה, ההתעצמות הישראלית הזו, והחולשה של חמאס, והתבוסה הזו שאנחנו אמורים לעשות אותה, אמורים, שוב, אנחנו לא כרגע עושים את זה, אמורים לעשות את זה, זה מה שיביא לסדקים האלו בתוך כל אותם אנשים בעזה שהתחנכו שנים על גבי שנים על טרור. מן הסדקים האלו? יש אחר כך כמה פעולות וכמה צעדים שאנחנו צריכים לעשות, אבל בלי הצעד הזה לא רלוונטי כל מה שאני עומד להגיד לך או שכל הצעדים הבאים. זה לא רלוונטי. כל עוד חמאס מחזיק בצורה כזו או אחרת בשטח מסוים, אתה יודע מה? קח את 95% מעזה, תשלוט עליה, ורק 5% תשאיר בשליטת חמאס, לא עשתה, כלום, זה לא איזה קלישאה של להגיד, אה, הם רוצים לחסל אותנו. זה לא אמירה שלי, זה לא אני פתאום אמרתי, יאללה, בואו... מה הם אומרים? זה, מה זה הם אומרים? זה בעקרונות שלהם. זה, זה yeah. במה שנקרא ספר הקודשים שלהם, של חמאס. Yeah. אתה מבין? ולכן אנחנו חייבים להתעורר על עצמנו, להבין שאנחנו מדינה מערבית שנמצאת במזרח התיכון, וצריך לדעת לאזן בין הדברים האלו. לא לוותר על הערכים המערביים שאנחנו מכירים, ואנחנו יודעים, וחשובים לנו, ומפרידים אותנו בינינו לבינם. אבל לאזן? אין לנו ברירה אחרת, חייבים חייבים לאזן את זה. עכשיו, איך אתה מסביר, דרך אגב, זו שאלה יותר אולי פסיכולוגית, שבעצם, אתה יודע, כמו שאמרנו, כבר חודשיים כאילו נראה שקצת, אה, פחות חלק מההנהגה שלנו, או לפחות אפילו בפעולות שעושים, אתה יודע, כמו שאמרנו, כבר לא נמצאים בשטח, הוציאו את רוב, כמעט כל הצבא מעזה Um, התחושה שלי שיש כאילו איזושהי עייפות של החומר של ההנהגה הצבאית בעוד שהלוחמים, דיברנו על זה אז, כשאתה פוגש אותם מלא, אתה הולך לשטחי כינוס, אתה הלכת אז לפגוש אותם, אתה הולך לבתי חולים לפגוש פצועים ואתה רואה את ה... באמת, כאילו זה לא איזה קלישאה, כמה הם רוצים ומוכנים לתת מעצמם והתחושה היא שכאילו יש בהנהגה גם המדינית וגם הצבאית אולי לא כדאי, יש לחץ בינלאומי, צריך להאט את הקצב, צריך פחות אולי, כמו שאמרת, לכתוש, כל מיני... כאילו, איך אתה מסביר את הדיסוננס הזה בין החייל בשטח, שבאמת שם את החיים שלו על הכף, ורוצה עוד ועוד לתרום, ועוד להיכנס, ועוד לעשות, לעומת ההנהגה שמאוד מאוד מהססת מלתת לו לעשות את זה. לא, טוב, אני, אני בהחלט מבין את הפערים בין uh, החיילים שנמצאים בשטח לבין ההנהגה, גם המדינית וגם הצבאית דרך אגב. עכשיו, יש לך בתוך ההנהגה הצבאית, יש גם אנשים עם אותם קולות כמו של אותם חיילים שנמצאים בשטח, שאומרים לך, אחר... בוא, אנחנו חייבים לתקוף. Uh, במקביל, יש לך גם הנהגה צבאית ומדינית, שאומרים אחרת. עכשיו, אני שוב מבין מאיפה זה מגיע. אני הרי לא מסתכל רק על צד אחד, אני מסתכל על כל הצדדים. אבל אני לא יכול שלא לחשוב שגרמנו לעצמנו להגיע למצב הזה. זאת אומרת, אם היינו מלכתחילה עושים פעולות אחרות במשך חודשים ש... לפני כן, לא היינו מגיעים למצב שאנחנו נמצאים בו כרגע. עכשיו אני אגיד עוד, עוד, עוד משפט, טעינו גם אסטרטגית, אסטרטגית, טעינו במשך שנים לאחור, כשהבנו שאנחנו נשענים על מדינות אחרות, ואפשר להישען ואין לנו ברירה, אנחנו נצטרך בסוף להישען, תמיד בעלות ברית זה משהו שהוא מאוד חשוב וקריטי. השאלה מה אחוז ההשפעה של בעלי הברית עליך ועל השטח שלך. עכשיו, עצם העובדה שהגענו לתלות חסרת תקדים בארצות הברית, זה טעות אסטרטגית שאנחנו הבאנו אותה על עצמנו. ארצות הברית זה בעלת ברית מדהימה, מטורפת, ואנחנו חייבים לשמור על הברית הזו ועל הקשר הזה. כי בשורה התחתונה, המון מהערכים שלנו אנחנו רואים בארצות הברית, בארה״ב, הברית רואים פה, באצלנו, פה במזרח התיכון, זה מטורף. אבל עצם העובדה שלא ידענו לעשות את המינון הנכון ביחס של איפה אנחנו, מה המקום שלנו, ואיפה ארצות הברית וההשפעה שלה באחוז, כשלנו כישלון אדיר, כי ההשפעה של ארצות הברית היא מטורפת. מטורפת. כן, אני מסכים. ולא הצלחנו לאזן את זה, וזה... מה שנקרא כישלון מדיני מטורף שלנו, ואז אתה מבין ש... אתה מבין שברגע שהגענו לכל הכישלון הזה, והגענו לנקודה שהגענו אליה, שנים אחורה, ואז למלחמה, אתה מבין שהנהגה קצת יותר בכירה, מסתכלת על כל התמונה, ומבינה שוואלה, זה לא הכי פשוט לבוא עכשיו ולהגיד, הנה אני החייל בשטח, בוא קדימה נתקוף. לא, אותו מנהיג, או אותו מפקד, יש לו עוד כמה נקודות שהוא צריך לקחת אותן בחשבון. שוב, זה לא אומר שאני בסדר עם זה. אני ממש לא בסדר עם זה, כי הגענו למצב הזה, כי אנחנו הרשנו לעצמנו להגיע למצב הזה. אני אתן לך עכשיו דוגמה טריה-טריה. מה עכשיו קורה במשא ומתן, דרך אגב, לשחרור החטופים? תגיד לי, מי נחשב המתווך, אתה יודע? קטר ומצרים, לא? עכשיו, אני אשאל אותך. כשהתחלנו את העסקה ואת המשא ומתן, זה היה ישראל-חמאס שלא מדברים, וקטאר היא זאת שמטווחת, נכון? Mm -hmm. עכשיו, אני שואל, הנה, שתבין איך טעות אסטרטגית מטורפת שלנו, שיש לה השפעה אדירה על שאר המלחמה. עכשיו, אני שואל אותך, איך אתה נותן למישהו לנסות לגשר על פערים, כשהמישהו הזה הוא לצד אותו בן אדם שתקף אותך? איך אתה מצפה שהוא יגשר באמת על פערים? קטאר, שהיא... שנותנת כספים לחמאס, ובין היתר הכספים האלו עזרו לשביעי לאוקטובר. קטאר שמחזיקה בערוץ אל ג'זירה, שערוץ אל ג'זירה זה הזרוע הצבאית, התקשורתית של חמאס, ואני אפתח בסוגריים ואני אגיד שאם הייתי כערבי הייתי צופה אך ורק באל ג'זירה, סביר להניח שהייתי מחבל. ההסתה שיש שם בערוץ הזה כלפי ישראל, היא הסתה חמורה, חסרת תקדים, מסוכנת, ואנחנו המטומטמים שעוד מרשים להם, לשדר מכאן. שים לב כמה טעויות גם, זה הכל, הכל מתחבר לשאלה שלך, כן? כי אתה נותן לקטאר לטווח בינינו לבין חמאס, שהם תומכים בחמאס. אתה נותן להם בזמן שהם והתקשורת שלהם, כי, כי, כי אל-ג'זירה נשלט על ידי קטאר, מסיתים נגדך עולם שלם ועולם ערבי, שהרבה אפילו יותר קל להסית אותו כנגדך, ואתה אומר להם, אוקיי, בוא בוא, בוא בוא תעשו גישור בינינו לבין חמאס. <laughs> <laughs> עכשיו, כן. אני רוצה להגיד לך, אני לא ראש ממשלה. ואני לא שר ולא שום דבר וגם לא בכיר באמן ולא יודע מה. תלך אחורה חצי שנה. חצי שנה, אפילו כמה, שבוע, כמה, כמה ימים אחרי השבילי אוקטובר. אני אומר, איך אנחנו נותנים לקטר? ועכשיו אנחנו חושבים שפתאום קטאר לא רוצים, ובישראל אומרים, הם לא עושים את המאמצים כדי לשחרר, והנה תראה למצרים, פנינו כבר, והנה יש עכשיו איזו עסקה שחמאס כן רוצים לדון ולדבר. הרי איזה אינטרס לקטאר יש לסיים את המלחמה או, לסיים, או לעשות משהו עם זה? הרי אין להם שום גבול איתנו, הם רחוקים מאיתנו. בזמן שלמצרים לא רק שיש לה גבול איתנו, למצרים יש לה גם גבול עם עזה, יש להם אינטרס לסיים את כל הבלאגן הזה. אף ישראלי אחד, חכם, הגון, עם קצת, קצת ידע וקצ לא יודע לבוא ולהגיד, חבר'ה, אין קטר. מצרים, עכשיו, זה... שלא יהיו לך כן? זה הבחירה הפחות גרועה, לא הטובה. פשוט הפחות גרועה <laughs> מבין <laughs> כל האופציות, אוקיי? <laughs> okay? אבל אף אחד לא חשב לקחת למצרים מתחילת המבצע. לקטר אתם הולכים, מה זה הטעות האסטרטגית הפשוטה הזו? פשוטה. עכשיו, אתה מבין? אז טוב, בוא, בוא תגיד לי אתה, כשאתה עושה טעות אסטרטגית עם, עם משא ומתן פשוט לשיעור החטופים שלנו, טעות כזאת פשוטה. אז אתה רוצה לדבר איתי עכשיו על כל הטעויות שיש כאן? יש לך זמן לפודקאסט של שש שעות? לא, אתה צודק. אני רוצה, זה היה ככה ההתחלה, רציתי לשמור מה יש לך להגיד, אבל על מה שקורה. כל זה ההתחלה, אתה מבין? חכה לאמצע אז. לא, אני רוצה לשאול אותך, אתה נוסע הרבה לארה״ב, ומה ש... אז אנחנו בעצם נעים בין מה שקורה בעזה ובחטופים ובשטח הצבאי עצמו, לבין המלחמה על התודעה במערב. דיברת הרבה על ארצות הברית וכמה היא חשובה לנו וכשאני מסתכל על סקרים, דיברת על חמאס והתמיכה בעזה בקרב העזתים בחמאס שהוא מאוד מאוד גבוה, אני מסתכל על הסקרים בארצות הברית, בני 18 עד 24 שאותם אנחנו פוגשים בקמפוסים שאנחנו רואים, אני גדלתי בניו יורק אז אני רואה בקולומביה, ב-NYU מקומות מאוד קרובים לבית הולדתי ואתה רואה שם... אלפים, כמובן בין שאר מאות ואלפי הקמפוסים שקיימים בתקופה האחרונה, רק היום דווח ש-1500 אנשים נעצרו בקמפוסים בשבוע האחרון בהפגנות האלה. עכשיו רובם ישוחררו מאוד מאוד מהר כי זה ארה״ב של ימינו, אבל אבל כן, yeah. אתה, אני חושב שאפשר לסווג את זה ותגיד לי אם אתה מסכים בשני סוגים של מפגינים מפגין אחד זה המפגין עם בעל הרקע המוסלמי, הערבי, הוא צופה באלג'זירה, ההורים שלו צופים באלג'זירה, הם מהגרים או שהוא דור שלישי והוא ממילא pre-conditioned לתמוך ב, בכל אויביה של ישראל המפגין מהסוג השני זה המפגין הפרוגרסיבי, הווקיסטי, הלבן, בדרך כלל מעמד ביניים פלוס שההורים שלו מפ... פינקו אותו מגיל אפס, שהולכים אותו לאוניברסיטה שכמו קולומביה 80 אלף דולר בשנה. 80 אלף דולר, אינטואישן, זה מטורף. כן, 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 משהו מטורף, וב... והוא בא, ושוטפים לו את המוח מגיל אפס, הפקולטי, כי רוב המרצים הם פחות או יותר מסכימים עם החמאס. Um, סליחה שאני שובר לאנשים קונספציות, להיות אקדמאי זה לא אומר שאתה חכם. Um, וכאילו אז, אז אני שואל על האנשים שמגיעים מבתים שמראש הולכים לשנוא אותנו כי בגלל סיבות תרבותיות אתניות דתיות אני לא חושב שיש יותר מדי מה לעשות כן אתה מדבר איתם בערבית פה ושם בקצוות אבל מי שבאמת חשוב לעתיד זה האנשים האלה שהם בעצם הולכים להיות ההנהגה הבאה של ארה״ב ושל המערב הם לא יודעים על מה הם מדברים, הם באים, מאמצים תפיסת עולם של קורבן ומקרבן, מדכא ומדוכא כזה, מאוד מאוד פלקטי ושטחי, ואז הם פוגשים אותך למשל, וכאילו נשבר להם קצת ה... כאילו הם לא, אני חושב הם לא מצליחים לתפוס את זה שפתאום יש ערבי שתומך ישראל, או אתיופית, כי הם אומרים שכל היהודים היה לבנים, לבנים, שזה, שזה, שזה מעניין, אתה, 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 אתה יודע שזה מעניין, נגיד, אני אגיד לך מה צריך להגיד כל הכבוד לתעמולה האנטי-ישראלית. כן. הם עשו לנו בית ספר אחד גדול. זה, זה אי אפשר לקחת איזה מהם. אנחנו במשך שנים אה, ישנו. אין אה, הגדרה אחרת, כשזה מגיע להסברה ישראלית. ישנו, ישנו. בזמן הזה שאנחנו בבית, בפנים, אה, במזגן, מה שנקרא, ונעים לנו וטוב לנו, הם קראו את השטח. ועכשיו הם, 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 הם לא רק שהם קראו את השטח, הם גם עשו את זה חכם. מה שאתה רואה השביעי לאוקטובר זה שנים על גבי שנים של עבודה מצוינת של ההסברה האנטי ישראלית. בזמן שאנחנו ישנים. זה קודם כל מלדעת להכניס סטודנטים לכל אוניברסיטה ואוניברסיטה. נכון. והרי הסטודנטים האלה באופן טבעי הם הולכים לשם, אבל לדעת לנצל אותם למועדונים שלהם. אוקיי? Okay? אז סטודנט uh, מהגר כזה או אחר שמגיע לו לאחת ממוסדות האייביליקס, בין זה קולומביה, יופן, הרווארד, וואטאבר. הוא מגיע לשם, מגיע ללמוד. אבל באותם רגעים, גם יודעים שיש שם סטודנטים אחרים שאומרים, הופה, הנה הגיע לנו סטודנט מהגר חדש, הכי קל לקרב אותו אלינו והכי קל לקחת אותו אלינו. למה? כי מישהו שכבר יושב שם, כבר מתכנן את כל הפעולות הבאות שלו, שכל סטודנט וסטודנט, לא משנה מאיזה מדינה במזרח התיכון, או מאפגניסטן, או פקיסטן, או לא יודע מה שמגיע, הם יודעים שקודם כל יבואו ודברו אליו ויקלטו אותו, וככה להגדיל את הכוח שלו. זה אחד, זה סטודנטים בשטח. שתיים, ההנהגה של אותם של אותם סטודנטים, בחלקה הם נמצאים בסטודנטים, בחלקם הם בכלל מחוץ לאוניברסיטה. הם נכון. אלה שמנהלים את הכל אוקיי? Okay? ואז תוסיף לעובדת תקציב. כסף, כסף, המון כסף נשפך לשם. זה ארגונים אנטי-ישראלים, תומכי BDS, חרם על ישראל, וביחד עם אפילו מדינות כמו קטאר, שתורמת מעל מאות מיליוני דולרים, זה לא מצחיק, זה כבר מעל מיליארד דולר שקטאר תרמה לאוניברסיטאות בארצות הברית, בקמפוסים בארצות הברית, אתה יודע שאפילו הרשות הפלסטינית תרמה מיליון דולר לאחת האוניברסיטאות? אז תבין שהכסף הזה, כל הכספים האלו, ועם ארגון מסודר, פשוט מסודר. וההכלאה הזאת של ה-Walk People, Progressive, Extreme Progressive, כן? זה פרוגרסיב yeah. קיצוני, לא, לא עכשיו, אתה יודע מה? לא ריצ'י טורס, בוא נקרא לזה ככה. ריצ'י טורס, טורס לא... הוא ימני קיצוני כבר, עזוב אותך. <laughs> בשבילם? <laughs> בשבילם ריצ'ו טורס זה כבר ימין אפילו, לא יודע, לתמוטג' בן גביר, כאילו, זה ברמה כזו. אבל אתה מבין שכל התכנונים האלו, וההכלאה הזאת של קבוצת הווק והאנטי-ישראלים, וקיבלת פצצה מתקתקת שבחלק מהמקומות התפוצצה, קולומביה התפוצצה. באוניברסיטת קולומביה היה שם פיצוץ, הם פתאום קלטו. פתאום קלטו ש... ה-freedom of speech יש לו גם איזשהו גבול. אבל זה לא-freedom of speech, יוסף, אני רוצה להעיר משהו. זה אוניברסיטה פרטית. רגע, אבל זה העניין. אני ואתה מבינים שזה לא-freedom of speech. הם משחקים על זה כי זה-freedom of speech. הרי מה הטענה שלהם? שאם אני אומר from the river to the sea Palestine will be free, אין משמעות לכך שהמשמעות של זה שישראל תושמן. מבחינתם זה freedom of speech, אני מבחינתי זו הסתה. כשאומרים לך אינתיפאדה, אינתיפאדה, הרי מה המשמעות של אינתיפאדה? אני אפילו לא מבקש מהם מה המשמעות העברית-ערבית או עברית-אנגלית או זה, לא. אני רק מבקש, תסבירו לי בשטח, אם עכשיו הפלסטינים יוצאים לאינתיפאדה, מה קורה? כי יש לכם מאיפה לקחת מקורות. מהאינתיפאדה הראשונה, ומהאינתיפאדה השנייה. אז בואו תזכירו לי מה קרה באינתיפאדה הראשונה, ומה קרה באינתיפאדה השנייה שהיה כל כך מוצלח, שאתם מבקשים אינתיפאדה שלישית. נכון. אז כולם מתחילים להגיד ולגמגם, ואז אני אומר להם, חבר'ה, אז בואו נענה לכם. זה מוות של יותר ערבים ויותר יהודים, אינתיפאדה. זה אתם קוראים, ונראה לכם שאני מוכן לקבל את ההסתה הזו? זה לא חופש ביטוי. עכשיו, מבחינתם זה בטח חופש ביטוי. ומבחינת החוקה בארצות הברית, עובדתית אתה רואה שגם מי שישר נתפס, כמעט באופן מיידי משוחרר, כי רק אם יש למשטרה משהו שהוא קשור באו תקיפת שוטר, או באמת אה, יותר קיצוני, אז הם משאירים אותו עוד כמה ימים בכלא עד שהעורך דין שלו משחרר אותו. אתה מבין? נכון. על התוקף שלי, על התוקף שלי הוא עדיין לא במעצר, כי מנסים לסגור את כל הקצוות של להביא את כל ההוכחות, למרות שאפילו יש סרטון שהתקיפה שלי גם... איפה זה היה? זה היה בקולומביה, מחוץ למאבטית קולומביה. בקולומביה הרביץ, טוב, זה ניו יורק, הוא יצא אחרי יומיים, גם יתפסו מי זה ויגישו עם כתב אישום, זה מדינה... לא, אני רוצה להגיד לך, שאני לא פרייר, ואני לא מתכוון לוותר, ועם פרויקט, fair פרויקט בניו יורק, לקחו על עצמם את התיק שלי, והם עוזרים לי, גם מול NYPD וגם מול התוקף עצמו, אני אומר לך, אני לא מתכוון לעצור לרגע אחד, ואני הולך עם התביעה הזאת גם עד הסוף, גם תביעה, גם שייעצר, וגם לתבוע לא? את לא? המשפט, גם מזרחית, כן, ואני אסביר לך גם למה. יורך. אני אסביר לך גם למה. כי עצם העובדה, וזה מתקשר עכשיו לכל מה שדיברנו. אתה יודע, שואלים אותי, תגיד, יוסף, אתה משוגע, מה אתה נכנס ככה? מה זה מה אני נכנס? ככה? היו שם 11 שוטרים. היו שם שוטרי NYPD מפוזרים בכל חלקה. מה זה נכנסתי ככה? עכשיו, בזמן שהם מסיתים נגד המדינה שלי ונגדי, אז ברור שאני ארצה ל-to exercise my freedom of speech. נכון. מה, מותר לי? אבל מה, הם, אמרנו כבר, מכונה מתעמלת, מתקצבת ומשומנת, התעמולה שלהם, אז הם כבר יודעים איך לעשות את זה, ואתה רואה שהם עושים טבעת עליך, ולאט לאט סוגרים את הטבעת עד שאין לך לאן ללכת, ואז מישהו דוחף אותך, ומשם כבר... מדרדר הסיטואציה yeah. לתקיפה פיזית. הם יודעים איך לעשות את זה. עכשיו, אני, yeah. שוט... אין מצב שהשוטרים גם לא ראו את זה. רק שאני לא פניתי לשוטר, אז אני לא מתכוון לוותר. ובגלל שהשוטרים מתנהגים איך שהם מתנהגים, אז אותם קיצוניים מרשים לעצמם להתנהג איך שהם מתנהגים. עכשיו, yeah. תוקפים בן אדם, שהוא ש... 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 נחשב לאחד מהפעילי ההסברה ש... שנמצאים בה בפרונט, ואם לא יהיה לזה השלכות, אז מה יקרה לאותו לא סטודנט, או yeah. yeah. ישראלי או יהודי? אז הוא יחטוף פי שלוש וארבע וחמש כי הם רואים הופה אם בן אדם שכביכול מזוהה עם הסברה ועם מדינת ישראל ואנחנו תוקפים אותו וכלום לא קורה לתוקף אז אנחנו יכולים לתקוף כל אחד אז אני לא אתן לזה לקרות ואני אלך עם זה יוסף זה. אני רק רוצה להעיר משהו בהקשר הזה זה שבאמת אם לוקחים את העניין הזה של ה-freedom of speech זה דבר מאוד מאוד מצחיק הרי הקמפוסים האלה הם לא קמפוסים ממשלתיים שחל בכלל העניין של ה-freedom of speech זאת אומרת אם ההנהלה <אם> אומרת הרי לתוך הבית שלי או שלך, אף אחד לא יכול להיכנס, אפילו עם ה-freedom of speech הכי גדול, זה, זה, זה שטח שלי, אתה לא יכול להיכנס אלא יש לכם מה להגיד מה שאתה רוצה. אמת. אתה, אם, אני רוצ, אם אני רוצה שאתה תצא לי מהבית, תצא לי מהבית, ואם לא, אתה מסיג גבול ועוף לי מהעיניים ואני קורא למשטרה. אז אותו דבר בקמפוסים, זה קמפוס ששייך לקולומביה אם קולומביה הייתה אומרת שבאמת אסור לכם לעשות אתם מסיגי גבול אז הם צריכים לעוף וצריכים... זה, ומה שקרה הוא ש... ו, ואתה הזכרת את זה כבדרך אגב הקמפוסים מנוהלים על ידי אנשים ב, הם, או שהם ממש מסכימים עם המפגינים או שהם רפי, ממש אנשים רופסים שלא מסוגלים לעמוד על העקרונות שלהם. אתה ראית, וזה... אתה ראית, את, אתה ראית את השימוע שהיה אז לנס... לנס... לנסיעה של יופן והרווארד כן. ואחר כך... כן, כן, כן. אל קולומביה, אתה שמת לב לבושה וחרפה של... זה... אתה אמרת משפט חכם, לא כל אקדמאי הוא חכם. בדיוק. לא כל אקדמאי הוא חכם. ועובדתית, אני מסתכל על אותה נסיעה. של קולומביה, כן? בשימוע שלה. ואני אומר, באמת, איך היא נסיעה? איך היא הגיעה למצב הזה, אם על דברים פשוטים, על מקרים <אח> הכי פשוטים שאפשר, מה זה אפשר? ההחלטה ברורה. מה צריכה להיות ההחלטה ברורה. ואתה לא מצליחה לקבל את זה, ואת גם לא מצליחה לעמוד ולהגן על הסטודנטים שהם פרו-ישראלים וסטודנטים יהודים כי הם יהודים וכי הם פרו-ישראלים. באיזה זכות את עושה את נסיעה? ואת לא נכון. מצליחה לעמוד מול תומכי טרור, את יודעת, את חכמה, את אקדמאית, את הגעת למעמד של להיות נשיאה, את לא יכולה להגיד, וואלה, אלה תומכי חמאס, מה, ילד בן ארבע יודע שאלה תומכי חמאס. את לא מצטרפת להם לטוב ולהגן על הסודלתים שלך? נכון. יש לה מרצים, יוסף, שקראו, שהיללו את תשבי באוקטובר, בשימוע זה התברר, ורק אחרי שאנשים uh, התחילו למחות נגד זה, אז הם העלו את המרצים האלה לשימוע. זאת, لا... זאת אומרת, עד שלא עלו על זה, היא השאירה אותם. אבל אתה יודע למה אני מחייך? אתה יודע למה אני מחייך? זה חיוך של, של עצב נשפע לך. אתה יודע למה? כן. כי בזמן שאתה מדבר איתי על האוניברסיטאות בארצות הברית, ועל המרצים בארצות הברית, אני רוצה להזכיר לך פה את המרצים שלנו בישראל, ומה אנחנו <laughs> עושים. נכון. <laughs> שנדבר <laughs> על הפרופסורית מאוניברסיטה העברית. העברית. <laughs> שנדבר על 33 מרצים שחתמו על מכתב שישראל מבצעת רצח עם ושלחו אותו לביידן. עכשיו אני רוצה לשאול לך <laughs> שתי שאלות, אוקיי? אחת, באיזה זכות אזרח ישראלי מרשה לעצמו בזמן מלחמה? בזמן מלחמה, כן? שזה מלחמה קיומית. קיומית. לשלוח מכתב כזה לנשיא ארצות הברית, ופשוט לבגוד במדינת ישראל, כי אין מילה והגדרה אחרת. זה אחד. ושתיים, תגיד לי, אני כפעיל הסברה, שמגיע להתמודד מול אנטי ישראלים קיצוניים, מחבלים פה פוטנציה, אין הגדרה אחרת. כשאני בא לתמיד איתם ואז אומרים לי, מה אתה רוצה? יש לך מרצים יהודים וערבים שחתמו על מכתב, שאומרים שאתם עושים רצח עם, המרצים שלכם אומרים את זה. עכשיו לך תסביר מי זה המרצים האלו, מה האינטרסים שלהם, וכמה הם נותקים מהמציאות ומהעם, ומה... מההלך הרוח של העם אה, פה ממה שהוא רוצה. לך, לך תתחיל לפרק את זה. עכשיו אין לי ברירה, אני חייב לפרק את זה, כדי להסביר גם לאותם אנשים, ושיבינו באיזה... אבל אתה מבין עם מה אני מתמודד? אז אנחנו נכון. באים בטענות לארצות הברית, והווק, והאנטי ישראלים. יש לך פה שני מטר מהבית, חביבי. שני כן. מטר מהבית, אז אתה יודע מה, לפני שאנחנו בכלל מגיעים לדבר על ארה״ב, וזה לא שאני דרך אגב אומר שאני לא אתעסק לא בזה ולא אשים את כל כוחי גם שם, אבל אני רק מתזכר שגם פה יש לנו לא מעט עבודה לעשות, לא מעט לגמרי, עבודה. לגמרי, ודרך מגיע. אגב צריך להגיד יוסף שאני חושב שהרבה מה... בעיקר אתה מזכיר אקדמאים בישראלים. הרבה מהאקדמאים האלה בעצם יונקים את התפיסת עולם שלהם ממה שקורה בארצות הברית זאת אומרת אי אפשר לנתק את זה הם אנשים שהולכים לכנסים שם הם מדברים עם קולגות שם זה הכל כאילו עולם גלובלי זה לא כמו אתה יודע אי אפשר להגיד איזה מרצה, באונ... מרצה הזאת באוניברסיטה הברית ברח לי השם שלה שבעצם הכחישה שהשביעי באוקטובר קר היא בעצם דיברה באותם מושגים <תמוס> כמו שאתה yeah. רואה בטוויטר הפעילים האנטי ישראלים אומרים זאת אומרת אותם מושגים על שביל אוקטובר אותה שפה אגב אגב חודש חודשיים אחרי השביל אוקטובר היית שומע אותה? לא ברור שלא פה הנקודה פה הנקודה חודש חודשיים אחרי השביעי אוקטובר כולם היו כל האנטי ישראלים היו בתוך המחילות ידעו שאסור בקומפונים ואופן עכשיו להתעסק עם אף ישראלי אבל הם חכמים הם אומרים זמן יעבור, זמן יעבור. עכשיו, אני אתן לך שני, שתי נקודות, כדי שנבין איך גם הזמן עבר באופן, הזמן עבר, אנחנו לאט לאט חוזרים לשישי לאוקטובר, ו... ו... והדוגמה השנייה, תסגור, תסגור, תסגור את כל הסיפור הזה, מה שנקרא. חודשיים, חודשיים אחרי השבעי לאוקטובר, במשך חודשיים אחרי השבעי לאוקטובר, לא קיבלתי איום אחד על החיים שלי. איום אחד. מה אתה אומר? <עטור> לא הודעת שנאה, לא איום, לא שום דבר. בתוך החודשיים הראשונים, אני אחזור בלשנייה, מתקשרת אליי המשטרה. המשטרה אומרים לי, שלום, רק רצינו ליידע אותך שאנחנו מטפלים בנושא של ההסתה נגדך, והמעצר יהיה בקרוב. אני עושה לה, מה, מה, מה? על מה את מדברת? אני לא יודע כלום. פוסט שעלה לפני כמה שעות לפני השיחה עם המשטרה, שהמשטרה כבר איתרה, והמשטרה גם איתרה את מי שכתב אותו, וישר התקשרו אליי כדי להודיע לי, זה היה בחודשיים הראשונים של המלחמה. זה גם בין היתר למה לא קיבלתי אף איום. כי הייתה פעולו, פעולה, פעולה של המשטרה. דיברתי עם שוטרים, אומרים לי יוסף, אנחנו חיינו בסוג של... סוג של עולם אחר שלא הכרנו, שבו נתנו לנו סוף סוף לבצע את העבודה שלנו. ומה שראינו גם לאחר מכן, שגם בתי המשפט פתאום לא שחררו מהר. ולא ישר אמרו טוב לא גם, גם בתי המשפט עבדו עם המשטרה. עכשיו כל הסיפור הזה איך שהמשטרה שמה את כל כוחה על אותם מסיתים אנטי ישראלים בחודשיים הראשונים בתוספת לשיתוף פעולה עם בתי המשפט זה הביא את זה לכך שכל הקיצוניים נכנסו ישר למחילות ולא יצאו ממנה ובינתיים אני הצלחתי חד משמעית אני אומר לך הצלחתי לפרוח הצלחתי לעלות עוד ועוד ועוד בזכות העובדה שהקיצוניים נכנסו למחילות. הייתי מרוכז יותר בפעילות שלי מאשר להיות מרוכז בכל הקיצוניים שתוקפים אותי ומאיימים על החיים שלי. חודשיים, שלושה אחרי, ולאט לאט הגרף מתחיל להתאזן שוב חזרה לאיפה שהיינו. וזו בדיוק הבעיה הגדולה שלנו. אנחנו לא מבינים שאם אנחנו לא נמשיך עם אותו כיוון אל מול הקיצוניים, לעולם לא נצליח לקבל ביטחון אמיתי כאן במדינת ישראל, וגם אתה, אתה יודע משהו? לעולם, איך אה, אומרים, אה, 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 להיות אה, חופשי בארצנו? ואני אהיה חופשי בארצנו. וזה נקודה קריטית, עוד... קריטית, קריטית, כן? כדי שתבינו כמה גם הקול שלי ושל השפוי, הקול השפוי השקט בתוך החברה הערבית, זקוק לפעולות האלו. בלי הפעולות האלו אין לנו סיכוי להתקדם. ולגבור על המיעוט הקיצוני, המיעוט הקיצוני עדיין יישאר מספיק חזק. יוסף, אני רוצה בדיוק בהקשר הזה לשאול אותך שאלה על החברה הערבית בישראל. אתה פרסמת, ראיתי לאחרונה משהו על העיר שבו נולדת בחיפה. כן. על הזאתי חברת המועצה שבעצם אומרת ש... כן. אני ברח לי מה היא אמרה בדיוק, אבל בגדול שהיא חברת מועצה בפלסטין או משהו. משהו כזה. כן, ואני רוצה גם... להזכיר שעשינו פרק עם מרצה באוניברסיטת תל אביב שבעצם חוקר את החברה הערבית ואת העמדות של החברה הערבית והוא בדק שאחרי השביעי באוקטובר, חודשיים אחרי בערך, מה שאתה עכשיו הזכרת, אותה תקופת זמן רוב החברה הערבית בישראל קודם כל הרגישה סולידריות עם החברה הישראלית הכללית חד נחמד כן, יותר מזה, אחוז מטורף, לדעתי מעל חמישים אחוז, אני לא זוכר את הנתונים המדויקים, הרגישה שהיא תומכת בפעול, אמרה שהיא תומכת בצורה כזאת או אחרת בפעולות צה״ל בעזה. רגע, אני אגיד לך יותר מזה, סקר של מרכז דיין באוניברסיטת תל אביב. כן, הם. אז יפה, אז הם גם שאלו, מה הזהות, מה המרכיב העיקרי בזהות שלך? 30, אני, אני, אני פשוט מכיר את הסקר הזה, 33.2 אחוז ענו המרכיב הישראלי, 32.1 אחוז ענו המרכיב הערבי, ורק 8 אחוזים ענו הפלסטיני. המרכיב הפלסטיני. הפלסטיני. אתה מבין? אז זה גם שובר כל מיני סטיגמות כאלה ואחרות, <אח> אבל בהחלט, בהחלט המגמה אחרי 7 השביל... באוקטובר הייתה שהקול השפוי שלא נשמע, פתאום יצא החוצה והפסיק לדבר והפסיק לשתוק והתחיל גם להגיד דעותיו מבלי לפחד וזה בעצם הנתונים האמיתיים על זה אני גם מסתמך בעבודה שלי בשטח אממה למה עכשיו האחוזים חוזרים לפלוס מינוס להיות אותו דבר, אותו דבר? כי הכל השפוי חוזר למחילות במקום שהקיצוניים יישארו במחילות וזה העובדה האסטרטגית הכי גדולה ועל זה אני מבקש, על זה אני בוכה על זה אני... אבל עוד לא, עוד לא עבדה תקוותנו כי אנחנו עדיין במקום טוב שאפשר להשפיע ולהמשיך את השינוי הזה. ומפה אני תמיד אומר ל ל ל לקהל המאזינים, בכלל לכל אחד שמגיע נגיד להרצאות שלי, אז אני אומר שבנקודה הזו יש לי שלוש בקשות קטנות. כשאת, כדי שבאמת נצליח לגבור על המיעוט הקיצוני הזה סוף סוף, וניתן במה גם לקול השפוי לצאת החוצה. הבקשה הראשונה כשאתם שומעים קולות כמו הקולות שלי, תתמכו בקולות האלו. הבקשה השנייה, אל תהיו סקפטיים כלפי הקולות האלו, כי סקפטיות, מה שיקרה שהמיעוט הקיצוני ייקח את הסקפטיות שלך וישתמש בה כנגדי. אהה, הנה, יוסף רוצה שיתפו, יוסף רוצה יהודים ערבים, שותפים, ישראלים, זה, והנה, תראה, יהודי בעצמו סקפטי אליו. ואז הוא לוקח את הסקפטיות הזאת, ולמי הוא מראה אותה? לחברה הערבית. וככה הוא משתמש בך, ככלי, כנגדי. והדבר השלישי, אחרי שאתה פחות סקפטי ויותר תומך, זה סבלנות. כי תהליך כזה לוקח לו זמן, וככל שנקדם את סייפי א', ב', וכמובן ג', שזה הסבלנות, אני אומר לך שיהיה לי יותר סיכוי, ולקולות כמו שלי יותר סיכוי לגבור על הקיצוניות. יוסף, אני רוצה שתי שאלות ככה, שתי נוס... שני נושאים שקשורים למה שאמרת האחרונים לשיחה הזאת. ש... שאלה ראשונה היא שאנחנו, אני זוכר שאחרי השביעי באוקטובר, שאתה התחלת, עוד לפני כן, אני הכרתי אותך, אבל אחרי השביעי באוקטובר, ממש... וקיבלת בולטות כי בעצם הקול שלך היה הקול חשוב ואני זוכר שפתאום התחילה ב... בעיתון הארץ, במחוזות האלה, איזושהי התמרמרות מאוד גדולה של איך זה יכול להיות שיש ערבי שחושב כמו שאתה חושב זאת אומרת, איך יכול להיות שיש ערבי שלא חושב כמו שאנחנו חושבים שהוא צריך לחשוב כי זה לחשוב. רק אנשים גזעניים חושבים ככה רק איך אתה מתייחס באמת לזה, אני... לשמאל הישראלי היותר קיצוני? ש... זהו, אני מאוד, שמח, עודים... אני מאוד שמח שזה, כמעט, כמעט חתכתי אותך באמצע כשאמרת השמאל הישראלי, <laughs> ואז הושלמת ואמרת היותר קיצוני. לא, ברור. כי, לא, אני, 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 אני כל כך שמח שעשית את זה בצורה כזו, כי זה כמו שאני לא אוהב שאומרים על הימין גזעני, ואני לא אוהב שאומרים <laughs> על השמאל בוגד. רוב הימין לא גזעני, רוב השמאל לא בוגד. יש לך... מיעוט קיצוני, ימני, גזעני, שהוא חושב שאני מחבל אף על פי שהייתי בצבא ושירתתי ונפצעתי ומה שאני עושה בתחום ההסברה והפעילות החברתית, אני בעיניהם אשאר תמיד ערבי ולכן ישנאו אותי ויחשבו שאני מחבל. זה מיעוט לא להכריז את כל הימין. ויש גם את השמאל הגזעני, הבוגד, הקיצוני, שאסור בשום פנים ואופן להכריז אותו לרוב השמאל, שהוא שמאל ציוני, שפשוט רואה אחרת. וזה בסדר, מותר, זה דמוקרטיה. אבל הפערים בין אלה לאלה, תאמין לי, לא כאלה גדולים. וכיוון שמדינת ישראל, גם בעיניהם וגם בעיני כל צד, היא מעל הכל, אפשר לגשר על הפערים האלו. ואני תמיד אמרתי את זה גם בתחום הרפורמה המשפטית, וגם בתחום המלחמה, וכל דבר. אם אחד מהצדדים... ינצח, מדינת ישראל תפסיד. אם שני הצדדים ירגישו שהפסידו, מדינת ישראל תנצח. ולגבי הקיצוניים משני הצדדים, אני איאבק בהם בכל הכוח. אני מבטיח לך, ולמאזינים שלנו, שלא אירתע, ולא אפחד מכל קיצוני וקיצוני, ולא משנה מאיזשהו צד, ואני אלחם בו. וספציפית, לגבי, נגיד, כל אותם אה, שמאל קיצוני אלים, שבעיניי זה האנשים הכי גזענים שפגשתי בחיים שלי. הם, הם יש, להם ה, יש להם את הערבי שלהם, איך שהם רואים אותו. נכון. ואם אתה ערבי לא בדרך שלהם, אז אתה לא ערבי. אתה בוגד, אתה משת"פ, אתה מגעיל, דוחה, וכל הסופרלטיבים הסופר, שאתה רק חושב עליהם. וספציפית לגבי עיתון הארץ, אנחנו מכירים את האג'נדה של העיתון הזה. זה לא פעם אחת ולא פעם ראשונה או שנייה שהם מדברים עליי. אבל אתה רואה בטקסטים שלהם, אתה רואה את השנאה. אוקיי. כן. אתם תמשיכו להפיץ שנאה, אני אמשיך להפיץ אהבה, אני אמשיך להפיץ את המסר שבו אנחנו רוצים באמת שותפות אמיתית ולא מזויפת, שמבוססת על זיוף אחד גדול. שלכם, כי זה מה שאתם רוצים כערבי שיהיה. אגב, מה זה אומר להם? מה זה אומר השמאל הקיצוני? השמאל הקיצוני אומר, אני לא רואה אותך כישראלי. אף פעם לא יוצא לראות אותך כישראלי. <אז> זה גזענות פרופר. לא, עלק, עלק, הם, הם, הם מצפים את זה עם, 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 עם מרצפן כזה יפה של, או, לא, אנחנו רוצים שתשמור על הזהות שלך ועל מי שאתה ומה שאתה. אני ערבי ישראלי שחי במדינה הזו. ואם אתה רוצה לתת לי שוויון באמת אמיתי, תן לי גם את הזכות להיות ישראלי. יא גזען! אלו הם אנשי, uh, או חלק, אתה יודע, אני לא אוהב להכליל כמובן, כן? אבל היה חלק זה... לא קטן מאנשי המערכת של uh, הארץ. גזענים. אתה יודע. שאג, אגב, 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 אני אגיד לך עוד, עוד דבר קטן לגבי no. הארץ. Uh, תמשיכו לכתוב עליי. אני... זה רק מדרבן אותי עוד, ואני מבין כמה, כמה אני גורם לכם ככה קצת לכעס uh, או תסכול. אני... לא אעצור, כמו שאני נאבק באנטי ישראלים בחו"ל, אני איאבק גם באנטי ישראלים כאן. זה הכל. כן, אתה יודע מה מעניין בהקשר הזה? זה שזה כאילו יש ביטוי בגזענות של ציפיות נמוכות. כי כאילו אומרים, אם אתה ערבי אתה מגיע עם סט של מאפיינים שכאילו בעינינו זה מה שאתה צריך להיות וזה על אותו הקשר של אתה יודע וזה בדיוק מביא אותי לשאלה היותר מעניינת בהקשר הזה של בעצם בתוך החברה הערבית פנימה כי אתה אמרת שיש כאן איזשהו תהליך שאנחנו עכשיו אמרת רואים קצת נסיגה בגלל שאנשים חוששים לקדם אותו בגלל שהמדינה והרשויות פחות, פחות דוחפות את זה קדימה כן, ומחזיקות מאחורי. פחות נקרא מתמודדים עם זה כמו שהתמודדו לקצת כן. הראשונים, מיד קש... כן. חזקה נכון, אז השאלה היא, אני זוכר בממשלה הקודמת, אני לא מדבר עכשיו פוליטיקה פר סא, מפלגתית וזה, הייתה פעם ראשונה מפלגה אה, ערבית ישראלית בתוך הקואליציה, אבא. כן, עכשיו אני זוכר ש, ואנחנו ראיינו פעמיים את מנסור עבאס בפודקאסט הזה, ואתה יודע, אני לא מסכים עם כל מה שהוא אומר, זה בסדר גמור, העניין, מה שאני חשבתי זה שזה היה תהליך מאוד מאוד חשוב, זה בשביל. היה תהליך ראשוני של שיתוף אנשים הצביעו למועמד שאמר לפני הבחירות המטרה שלי היא להיות חלק המטרה שלי היא לקחת חלק בהחלטות שנוגעות אליי כאזרח מה שלא עשו עד עכשיו והמפלגות האחרות קוראות לו פחות או יותר בוגד ואיומים על חייו במקומות מסוימים וכולי והשאלה מצד, שלי... שלי, מצד, שני, מצד, שני, מצד שני אתה רואה שהוא עולה במנדטים בדיוק, בדיוק. אז השאלה היא, איך אני כיהודי, אזרח ישראלי, צריך להתייחס לזה? כי כל הזמן מביאים את המחקרים המח... על עמותות שקשורות לרע"מ, למשל, וכל הזמן אומרים איזה התבטאות של מישהו אחר במפלגה שלו, ואז אומרים, רגע, אולי הוא איזשהו, כמו שאמרת, החשדנות הזאת, אולי איזשהו משת"פ, אולי הוא זה... אז איך אני אמור להתייחס כאזרח לתהליך הזה? אתה יודע, אני תמיד אמרתי שאם לרע"מ היו ארבע מנסור עבאס ברשימה, <laughs> ולא <laughs> רק אחד, אז הדברים היו גם נראים אחרת. עכשיו בוא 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 קודם כל אפילו עם מנסור עבאס יש לי פער אידיאולוגי מאוד מאוד או. מאוד גדול. יחד עם זאת, אני אגיד שמאוד עודדתי את המהלך הזה. המהלך של... שמפלגה ערבית תיכנס לקואליציה. למה? כי רציתי קודם כל שנעשה את הצעד הזה. במשך שנים על גבי שנים, המפלגות הערביות ומפל... והרשימה המשותפת בעיקר, כי שם את צברה את הכוח שיא שלהם, 15 מנדטים, אני מזכיר לך, כן? נכון. ודרך ו... אגב, כתבתי מאמר מיד אחרי הבחירות האלו, ואמרתי, רק תזכ... ממש יום אחרי, אמרתי, תזכרו שה-15 מנדטים האלו שווים לכלום ושום דבר. כי אתם תראו שהם ייקחו את כל הכיסאות האלו, את כל המנדטים האלו, וישבו באופוזיציה, ולא ישפיעו ולא יתרמו לשום תמיד. דבר. תמיד. מנסור עבאס אז תמך בהחלטה של לשבת. מנסור עבאס אחרי זה אמר, אחת הטעויות שלנו, שאני התנתקתי מהרשימה המשותפת, כי פשוט ראיתי שהם לא באמת רוצים לעשות משהו למען החברה הערבית בישראל, אלא להתעסק שוב בסכסוך הישראלי-פלסטיני. ואני אמרתי, די, העם שלנו מבקש את זה. הם רוצים לטפל בבעיות שיש כאן. דוגמה נוספת אגב, שאחר כך מנסור עבאס בעצמו התנצל ואמר וואלה טעיתי שהצביע נגד הסכמי אברהם. בעצם רק ההנהגה הערבית הצביעה נגד הסכמי אברהם, הסכם שלום עם מדינה ערבית <laughs> זה לא יאמן איזה מטומטמים, איזה מטומטמים אתם. העם, העם, זאת אומרת, מדינת ישראל עושה שלום עם, עם מדינה ערבית, כמו אמירויות וכמו בחריין, ואתם המטומטמים הולכים מצביעים נגד השלום. מה, איזה דוגמה אתם מהווים עבור הצעירים הערבים בישראל, שהולכים ועושים, uh, מצביעים כנגד שלום עם מדינה ערבית, שדרך אגב, שדרך אגב, אחרי שחתמו את הסכם השלום, המטוס הראשון היה מפוצץ רק בערבים ישראלים. נכון. ואם תלך היום, ערבים ישראלים. ועסקים, ערבים ישראלים. אתה מבין איזה הנהגה פושעת יש לנו, שמוכנים לעשות הכל למען הפלסטינים, אבל למען החברה שמצביעה להם הם לא. עכשיו, מנסור עבאס ראה את הדברים האלו. מהנקודה הזו, אני נתפס דווקא במה שכביכול, בחצי כוס המלאה. והחצי כוס המלאה היא שסוף סוף מנהיג ערבי, ישראלי, מוסלמי, ראה את התפיסה הזו, רצה לשנות אותה, וקיבל מנדט לעשות את זה. ועובדה, הוא רק הולך ועולה. זה דברים שאני מסכים. הצעד הזה גם עוזר לי לעתיד לבוא ולהגיד, הנה חבר'ה, יש פה הוכחה שאם מפלגה ערבית, ישראלית... זה ו... לא סוף העולם. לא, בדיוק, לא רק שזה לא סוף העולם. הוכח שהחברה היהודית רוצה מפלגה כזו, אבל רוצה מפלגה שלא חלק מהמנהיגים שלה הולכים ומבקרים מחבלים. ולא רוצה מפלגה שיש לה עמותה שמקושרת, שנותנת כסף לחמאס, אלא רוצים מפלגה ערבית-ישראלית, שתתמוך במדינת ישראל, שתתמוך בשותפות בין יהודים וערבים, ושתחזק את החברה הערבית בישראל, הנוצרים, המוסלמים והדרוזים. אני אומר לך, שלא רק שיש לגיטימציה, יש יהודים שיצביעו למפלגה כזו. יצביעו למפלגה כזו, כי הם רוצים לראות את השינוי הזה. אז לכן הצעד שמנסור עבאס עשה הוא מבורך, אבל הוא לא מושלם. והביקורת שלי על רע"ם ועליו היא ברורה. אנחנו בפערים האלו, אנחנו מודעים אליהם. אבל אני כמובן מסתכל לעתיד, והעתיד אומר שאחמד טיבי, איימן עודי וכל החברים שלו זה לעבר. העתיד זה חייב להיות אנשים שמנהיגים חזקים שרוצים באמת לפעול למען השותפות ולמען החברה הערבית. ורק אני אסיים בדוגמה לחברה הדרוזית, על אחי הדרוזים. תראה, אם אני אומר העדה הדרוזית, אין ישראלי אחד שלא יקום ויצדיע ויגיד, הם הלב והנשמה שלנו. אין נכון. יהודי אחד שלא יעשה את זה. אז תסביר לי למה, למה, למה העדה הדרוזית מרגישה שהיא לא מקבלת מספיק תקציבים, ואין להם מספיק uh, בתי ספר ובתי חולים, ותקציבים כדי לעבוד על תשתיות יותר טובות, ודיור. ולצערי הרב התשובה היא פוליטיקה. כי העם, העם מבחינתו, תנו עכשיו לדרוזים כל מה שהם רוצים. Okay. אבל עצם העובדה שכל ה... כל הקהילה הדרוזית, כל אחד הדרוזים הם בערך 140-150 גג אלף. 50% מהם לא יכולים להצביע כי הם מתחת ל-18. מי שמצביע לא הולך ב-100%, ואתה מקבל בקושי מנדט וחצי. עם מנדט וחצי, אתה לא באמת יכול לעשות איזשהם שינויים, כש... פוליטיקה מתחילה לדבר, והפוליטיקה כשמתחילה לדבר אז אומר לך הפוליטיקה ואנחנו רוצים לטפל קודם כל בדברים שקשורים אלינו. ולכן כל עוד אין גם ייצוג פוליטי אדיר, כן, ש... שהוא... שהוא יהיה מיועד, כן, ושמישהו יבוא ויגיד שאני מבחינתי שם את הקהילה הדרוזית והעדה הדרוזית כקהילה שצריכה לקבל כל דבר, לעולם לא נצליח להגיד את זה בגלל פוליטיקה זולה. אבל הנה עובדתית העם, העם תומך. אז תקום עכשיו מפלגה שתעבוד ותיתן לא כל מה שצריך בשביל העדה הדרוזית, לא יהיה פה ריג'קטים מהעם. העם יתמוך בזה. ולכן גם הפוליטיקאים יתמוך, אבל שהפוליטיקאים יעשו את זה, הם צריכים איזשהו אינסנטיב. אין להם את האינסנטיב הזה, אתה מבין? נכון. ואגב, יוסף. כל זה, כל זה מביא אותי גם על איך אני מסתכל על החברה הנוצרית והמוסלמית. כי מבחינתי אני רואה את הדרוזים כדוגמה אישית. להביא את החברה המוסלמית והנוצרית להגיע לרמה שבה החברה הישראלית כולה מסתכלת על העדה הדרוזית כמו שאני רוצה שיסתכלו על, ה... על ה.. על העדה המוסלמית והנוצרית. וכשאתה עושה כזה דבר, דבר. אז אתה מגיע למצב שאתה יכול להשפיע גם בפוליטיקה. אני רוצה לשאול אותך שאלה אחרונה לפני משחרר אותך משהו קצר ביותר שנזכרתי בזה עכשיו ואני לא, אני לא אסלח לעצמי אם אני לא אשאל אותך את זה היה לנו, יש שדרן מאוד מאוד מוכר בארצות הברית, קוראים לו טאקר קרלסון שהוא כן. לא מת עלינו כן. והוא ראיין כן. לאחרונה כומר מבית לחם אה, פלסטיני שבעצם כן, כן, הוא מס... מסתבר שהוא גם שונא את ישראל בטירוף, בלי קשר לרעיון הזה <laughs> ובעצם שם הוא טען שישראל מתנכלת לנוצרים והמטרה של הרעיון הזה בסופו של דבר הייתה uh, לעשות טריז בין הנצרות האוונגליסטית הברית, שמאוד מאוד תומכת בנו לבין הישראלים היהודים ובכלל מדינת ישראל והשאלה <אז> שלי היא אם תוכל על... <laughs> נכון, תן לנו באמת בדקה מה ההבדל בין להיות, כערבי נוצרי אם אני זוכר נכון, <laughs> מה ההבדל בין להיות פלסטיני נוצרי בשטחי הרשות לבין להיות ערבי נוצרי בשטחי מדינת ישראל? טוב קודם כל יש הבדל מאוד מאוד גדול אבל שנייה לפני שנתייחס לנקודה הזאת אני חייב לחזור אחורה שים לב רק לטקטיקה של תנועות החרם על ישראל והאנטי ישראליות האוונגליסטים תומכים מספר אחד של מדינת ישראל <אז> בארצות הברית, מספר אחד, אני גם הייתי במספר הרצאות שעשיתי להם גם בטקסס ועוד מקומות אחרים, אני אומר לך, האנרגיות והאווירה כשאני מגיע להרצאות האלו, זה משהו שאני אפילו לא, לא חוויתי בארץ, האהבה שלהם למדינת ישראל היא חסרת תקדים, באמת, והמניע הזה זה כי יש לך מישהו עם קו מחשבה ואומר רגע אחר אני שובר לאט לאט את היחסים של האמריקאים עם ישראל אז הצלחנו לעשות את זה בענק באוניברסיטאות בענק הצלחנו לעשות את זה עכשיו אנחנו צריכים לפרק גם את המוסד הכי חשוב שלהם בזה אוונגליסטים ולכן הגיעו עם הרעיון המאוד מאוד עוין הזה והאנטי ישראלי והאנטישמי כן עכשיו אני יכול להגיד לך הנה כבר מעכשיו האב מונדר הכומר הוא לא מדבר כנוצרי חופשי הוא לא נוצרי חופשי הוא נוצרי שנמצא תחת משטר דיקטטורי אלים, בין אם זה בעזה על ידי חמאס, או בין אם זה בגדה, אה, שהוא מבית לחם, כן? אה, כמו אה, על הרשות הפלסטינית. יותר מזה אני אגיד לך, אה, מה אתה מצפה? הרי מחבלים, מחבלים, כן? אה, הם אלה שנכנסו לכנסייה בבית לחם. והשתמשו בכנסייה כ... כמקום שברחו מצה"ל, אתה זוכר? כי צה"ל חיתר את הכנסייה. נכון, ו... נכון. וחומת ו... מגן, לא? כן, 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 וחיתר את הכנסייה בזמן שהיו מחבלים בפנים, ורק אחרי שהגיעו להסכמה שהם אפילו יעופו לאירלנד, רק אז הסתיימה הסאגה הזו והמשבר הבינלאומי, שהפך להיות משבר בינלאומי מהעולם הנוצרי, כן? אממה, שהמחבלים הארורים האלה הם אלה שנכנסו לכנסייה והשתמשו בה, כי ידעו שמדינת ישראל לא תתקוף כנסייה. <עמח> המחבלים הקיצוניים... הרעילים האלו הם אלה שביזו את הכבוד של הכנסייה ולא מדינת ישראל ששמרה על הכבוד של הכנסייה. תוסיף לכך שעובדתית, עובדתית, יש את הכנסייה השלישית הכי ותיקה בעולם, כן, בעזה. הנוצרים שמה היום פחות מאלף. פעם היו כמה וכמה כמה וכמה אלפים, ולמה? Yeah. כי חמאס, מי ירצה לגור אה, בחמאס? עכשיו עזוב, זה עוד לא, זה, זה, החוויה היא אפילו יותר מזה. עכשיו, אני לא מתעלם מכך שיש בירושלים למשל, התקפות hey, על uh, נוצרים, על נוצרים וזה, מ מ מ מתוך uh, קומץ חרדי קיצוני ש ש ש ש שעושה את הדברים האלו. Uh, אני רק יודע שלצד ההתקפות, ראיתי מנהיגים, גם מתוך הקהילה החרדית שיצאו כנגד זה. ואמרו חברים, אנחנו לא, אסור לנו לעשות כזה דבר. Uh, ואני מכבד את המנהיגים שעשו דבר, כזה דבר, ובז לאותו קיצון, מאוד קיצוני, שפועל בצורה כזו, ואני נאבק בהם. אני מפרסם עליהם, אני מגנה אותם, אני, אני נאבק בהם, ואני אמשיך להיאבק בהם, אוקיי? אבל יש הבדל מאוד גדול בין מדיניות... לבין מקרים ספציפיים שקורים בתוך המדינה. והמדיניות היא שיש לי חופש פה ביטוי וחופש דת. כן, אני כנוצרי חופשי במדינה שלי להיות נוצרי, כן? והנושאים שבהם יש התקפות על, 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 על הנוצרים במדינת ישראל, מתוך ההנהגה המדינית בישראל יש כמעט הסכמה מוחלטת רחבה, חוץ מכמה קיצוניים מטומטמים, הסכמה מוחלטת לגנות ולהיאבק בדבר הזה. אני רק חושב, ואומר, הנה זו הזדמנות גם להכניס קצת, קצת יותר אה, אה, איך אנחנו משפיעים. תאר לעצמך היה מנהיג נוצרי בקואליציה. אז יכולנו לפעול יותר טוב. תאר לעצמך היה אנחנו... מנהיג דרוזי בקואליציה, אבל שים לב, לא כמו במפלגה גדולה. ואז uh, מה שנקרא הוא uh, עוד אחד במערכת, אלא בתוך מפלגה שהייעוד שלה זה נוצרים, דרוזים, מוסלמים ויהודים ביחד, כן? אבל הייעוד שלה לטפל בבעיות של החברה הערבית, של החברה הישראלית, להתעסק בלגשר על פערים בין יהודים וערבים ובשותפות. כל הדברים האלה גם יכולים להשתנות, כי אז פתאום לא יהיה רק כוח שבו אומרים, אה, אנחנו מגבים, אלא יהיו אנשים שיעסקו בזה. כי מי אתה רוצה שיעסוק בזה? אחמד טיבי? מה מעניין אותו? האם אני עודי, מה מעניין אותו? מה להפך? הוא אומר, אני רוצה, לה, אני רוצה לקדם את זה, אני רוצה שיקרו יותר התקפות כאלו, כי זה בדיוק מחזק את הנרטיב שלי. זה מחזק את הנרטיב שלו, אבל מחליש את החברה שלנו. וחברה מוחלשת, כמו החברה הערבית, זו חברה נשלטת, וחברה נשלטת תמשיך להצביע לאותם אנשים בהיעדר אלטרנטיבה. אנחנו גם עובדים על אלטרנטיבה, ואנחנו גם ניאבק בהם, כדי שנהיה חברה חזקה ולא חברה מוחלשת. יוסף חדד היה תענוג גדול לדבר איתך. <אז> אני חושב שהדברים שאתה אומר הם, הם חשובים וגם כמו שאתה אומר, אנחנו סיימנו גם עם ביקורת פנימית חשובה שאנחנו צריכים להקשיב לה ולא זה, למשל סתם שאתה מדבר על ההתקפות על הנוצרים בירושלים זה דבר שהוא מרתיח אותי חד משמעית כאדם מאמין כאדם יהודי דתי ששומר תורה ומצוות שלמד במוסדות חרדיים בילדותי זה דבר שהוא באמת הוא בלתי נסלח ברמה הכי קשה שיש זה, זה אנשים, עזוב שנייה את המוסר ואת הזה אתם יורקים על האנשים שהם השותפים הכי טובים שלנו בעולם אנשים שהולכים בארצות הברית כשאתה אמרת למשל אוונגליסטים אנשים שזה כאילו הם מקדישים את חייהם עבורנו בהקשר הזה באמת, כאילו, ואתה עורק להם על המקומות הכי קדושים אליהם ועל הסמלים הכי קדושים אליהם. אם היינו עושים לנו את זה בארצות הברית, היינו מיד אומרים אנטישמיות, ובצדק. חד משמעית, בצדק, בצדק, בטח. כן, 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 אבל שתדע לך, אבל שים לב, אתה יודע, זה גם נקודה מאוד חשובה. לצד שאנחנו, אסור לנו להיות נאיבים, וחייבים גם לטפל בכל הנושאים האלו, אנחנו גם צריכים להזכיר, הנה, תראה, אתה יהודי. ואתה יהודי מאמין, ואתה נכון. מתנגד לזה. ואני רוצה להראות את הקול הזה, כי הקול הזה הוא הרוב, הוא הרוב. בו אני, בו לא אני לא מתעלם, אני, אני חס וחלילה לא מתעלם לרגע אחד מההתקפות הנבזיות, המגעילות הגזעניות האלו. ואני אומר לך, אני נלחם בזה ואני נאבק בזה ואני אמשיך להילחם ואיאבק בזה. אבל חשוב לי מאוד להביא את הקול שלך, וחשוב לי מאוד להביא את הקול של הרוב. כדי להראות מה עם מדינת ישראל ואיך אפשר לעבוד ביחד כדי לגבור על אותם קיצונים. מה הקיצוניים רוצים? הקיצוניים רוצים רק להביא את הקולות שלהם קדימה. והם גם מביאים את הקול של אחד של השני. זאת אומרת, ברור שאותו קיצוני רוצה שהקול שלו יהיה, אבל הוא גם בכוונה ייעדר את הקול הקיצוני האחר, כי זה מאדיר גם אותו וזה מפאר אותו. <אח> אני רוצה לפאר אותך ולהביא אותך לקדמת הבמה. אתה והקול שלך שמתנגד לדברים האלו, וזה למה. המדינה שלי, אני נלחם עבורה ועל העם הזה, כי אני יודע שזה הרוב. זה הרוב. ודרך <אז> <אז> אגב, בהקשר הזה, <אז> מי שמנסה להשתיק, כמו שאתה אומר, הוא בן אדם שגם לא בטוח בעמדה שלו, והוא חושב שבאמת יש סיבה להשתיק, אז רואים את זה גם בקמפוסים שאתה הולך אליהם, ש... תשמע, <אז> <אז> אני בטוח שאתה רוצה לנהל איתם דיון, לשכנע, להתווכח, <אז> אבל <אז> הם לא באמת רוצים את זה. <אז> הם רוצים <אז> להשתיק. כן, בדיוק אי אפשר, אגב, אז... אגב, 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 זה, זה, זה הולך לכל לכל הכיוונים, כן? זאת אומרת, כן, זה, כן. לא, זה לא להגיע, זה, זה ככה, זה, זה, אתה בא לדבר איתם, אתה לא מצליח לדבר איתם, אבל ברגע שאתה משתמש בשיטות שלהם, אז הם כבר תוקפים אותך פיזית, אתה מבין? זאת אומרת, אתה רואה את העליבות שלהם רק הולכת וגדלה וגדלה וגדלה. אני יכול לספר לך שאני מאוד נהנה לראות אותם מתוסכלים האנטי-ישראלים. אני גם מאוד מאוד נהנה לראות את הפרו-ישראלים מקבלים עוד כלים וגם קצת אנרגיות, וגם אני מקבל מהם קצת אנרגיות, כי הם באמת נאבקים שם באנטי-ישראלים בצורה מאוד קשה שם בחו"ל, ואני מאוד מאוד נהנה לראות את הקבוצה של 50 פיפטי השיפטי 50 שהם לא אנטי ולא פרו, אבל ברגע שהם מקשיבים לי הסיפורים שלי הם אוטומטית בצד שלנו. אז אתה יודע מה, יש לי כל גבול כן. כי אתה, אני אגיד לך מה, רק לסיכום, חמאס וזה, וה, אני, אני לא יודע אם אתה מסכים איתי, אבל בזה אני אסיים, הם למדו את השיטה איך לפנות לאנשים האלה במובן הזה, לא, שהם... לא, מסכים איתך חד משמעית. כן, אבל באיזה מובן, אני, אולי אתה לא מזכיר אותי, זה אני רוצה להגיד, הם למדו את העניין הזה של לפנות לתחושת הקיפוח, כי מה הם אומרים? לא, לא, זה אתם שחורים שהתגזנו עליכם וכולי וכולי וכל התיאוריות האלה, אנחנו האדם החום באזור האיש הלבן הישראלי בא ומדכא אותי וזה, ולכן אני עושה כמו שאתם עשיתם בשנות ה-60 ו-Black Lives Matter וכל זה. ואז פתאום בא יוסף חדד, או דיברתי עם מישהו אתיופי וזה, וכאילו, אה, רגע, הם לא לבנים בהכרח? הם לא זה, כאילו יש כאן איזשהו, פתאום אתה מערער את הכיסת העולם שלהם. אתה יודע מה אחוז הלבנים בישראל? אני חושב שזה הרבה פחות, רוב הישראלים הם... 33 אחוזים. כן, הרוב זה מזרחים, לא? זה האחוז הלבנים בישראל. 33 אחוזים. אז ברור שמביאים לך את הטענה הזו, שזה הלבנים נגד החומים, וזה כמו מזכיר את ה-Black Lives Matter וכל דבר הזה. אני מסכים איתך, כי אמרתי לך עוד פעם, מי שעומד בכל התעמולה הפלסטינית או האנטי-ישראלית, זה אנשים שהם לא פראיירים, והם אומרים, על איזה מיתר אני יכול לשחק. ועשו אחד ועוד אחד, ואמרו, רגע, יש פה את Black Lives Matter, יש פה את העבדות שהייתה כאן, הלבן ששלט בשחור, ופשוט במשך תקופה, לגבי תקופות, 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 שהיה שם, לא היה חירות לאיש השחור או למשפחה השחורה. אז אמרו, אוקיי, זה מה שקורה בישראל. בדיוק מה שקורה בישראל. הלו, אני פה, הנה, אני ערבי ואני אומר לך, זה לא בדיוק מה שקורה. בדיוק. יוסף, תזכיר שנייה את ה... לפני שאנחנו מסיימים את השם של הארגון ומה, איך אפשר להגיע אליכם, לתרום וכולי. אז קודם כל, כל העמותה שלנו קוראים לה ביחד ערבים זה לזה, מען נקפל עובדון אל-בד, עמותה ערבית ישראלית שיש לה שתי מטרות, לחבר את החברה הערבית הישראלית אל החברה הישראלית כולה, מה שנקרא שותפות אמיתית, ולצאת החוצה ולדבר על מדינת ישראל כבני מיעוטים, נוצרים, מוסלמים ודרוזים, ולהביא את המציאות שלנו מתוך העיניים שלנו. זהו, זה מה שאנחנו עושים. יוסף, תודה רבה לך שהיית איתנו, היה אבין. באמת תענוג וחשוב, תודה רבה לכם מאזינות ומאזינים, תודה ואנחנו נשתמע בפרק הבא.